הרחבת החופש היא מרכז לחיבור מחודש בין בני אדם לבעלי החיים מהמשקים. אותם בעלי חיים ניצולים שמגיעים אלינו, משוקמים פה ומקבלים ביטחון ואמון בבני אדם, מאפשרים לפתוח את הלב לאותם בעלי חיים שבדרך כלל אנחנו לא רגילים ליצור איתם שום קשר, ולהבין שכלב, חתול, עגל, תרנגול, טלה וגדי הם בדיוק אותו דבר. אנחנו בחוות החופש מציעות רעיון חדש של אורח חיים שבעינינו הוא שפוי יותר. אורח חיים של חיים באחווה ובהרמוניה בין בני אדם לבעלי החיים, מתוך האמונה שכל בן אדם בתוך תוכו הוא יהלום טהור שרוצה להתנהג בחמלה ובהרמוניה עם מה שסובב אותו. ופה, דרך הסיפורים של הניצולים שלנו, אנחנו מאפשרות לקלף שכבות של אדישות, הרגלים, מסורות ואטימות, ולהתחיל לפתוח את המקום הרך והטוב שיש בכל אחד ואחת. המטרה היא באמת באמת לחבר אנשים מחדש אל בעלי החיים הללו, חיות המשק, שבדרך אנחנו רואים אותם ברפתות ובדירים, במצבים מאוד מאוד קשים, לפני שחיטה, בזמן חליבה, ופה תהיה אפשרות בפעם הראשונה לראות חיית משק באמת שמחה, משוחררת וחופשייה. ובסופו של דבר, הבעלי חיים האלה, ברגע שהם מחייכים, פתאום אנחנו מגלים את העולם החבוי שלהם, וזה משהו שאפשר יהיה לעשות כאן, לגלות שהם באמת מישהו ולא משהו. מטרת חוות החופש היא לא להציל כמה שיותר בעלי חיים, אלא שכל בעל חיים מספר את סיפורם של חיות המשק, כי יש מיליארדים שנשפטים, ובעצם יפתח את הלב אל השאר. כולם פה אוהבים המון חיבוקים, נשיקות, אהבה, אוהבים לשחק, אוהבים להשתולל, מלאי קסם, כל אחד יש לו את האופי שלו ואת הרצונות שלו ואת הדברים הקטנים האלה שאנחנו רואים בחיות המחמד, ככה אנחנו רואים את זה כאן, אצל חיות המשק. אנחנו פה כדי שכל אחד יוכל לעשות חושבים מחדש לגבי המוסכמות שגדלנו איתם ולגבי מה שחינכו אותנו לגביו. ואנחנו מזמינות את כולם, לא משנה מה הרגלים, מה האמונות ומה הערכים, אנחנו מזמינות את כולם לבוא ולצפות בבעלי החיים מהמשקים שהם משוחררים, מאושרים ומכובדים.